אני רוצה להזמין בבקשה את תת-אלוף במילואים עדן אטיאס, כיום משמש כיושב ראש ומנכ"ל של חברת פארזירו, המפתח טכנולוגיות בטיחות לדרונס. ראשית, שלום ותודה על ההזמנה והבמה. Thank you for all the guests coming from out of Israel. We're very happy to have you on board. The rest of the presentation will be in Hebrew as I was asked to. להודות לשורה הראשונה for setting the stage. האמת שלא תכננתי שבין מל"ט מ-1900 וקצת לבין פול סיימון לא תכננתי השערה בשירה, אבל אני חושב שכל זה ביחד סידר לנו הבנה מאוד ברורה. כשאני סיימתי את שירותי והייתי צריך להחליט לאן פניי, החלטתי שאני משקיע את זמני, את מרצי, את ניסיון העבר שלי בעולם הבלתי מאויש. לצערי, איפה אלוף משנה במסוקים שדיבר על המושגים, לא שברנו את רצף טייסים שעומדים על הבמה. גם אני, רוב שנותיי, כולל היום, מטיס פלטפורמות מאוישות, אבל העתיד לא נמצא שם, והמילה אובסולית היא מילה נכונה, ושמיטב חבריי שמטיסים מטוסים באל-על, ואני אומר להם שיותר בטוח לעשות את זה בלי טייסים, אני מקבל תגובות נזעמות, אז נשים את זה רגע בצד. ההחלטה להיות שם היא כי העתיד נמצא שם. כלים בלתי מאוישים שנמצאו שנים בשימושים צבאיים, המעבר שלהם לעולם האזרחי מסמן מהפכה. אם לפני עשור או 5 שנים מישהו יסתכל, עוד היינו צריכים לנהל דיון על זה, הדיון הזה נגמר, יש מהפכה, וכל השאלה היא תוך כמה זמן נצליח לממש את זה. זה נאמר בצורה נהדרת על ידי הדוברים הקודמים. אני מחזיק 2 כובעים בכנס כפי שהוצג, ממנכ"ל חברה שפעילה בתחום הזה, עליה אני אדבר או אציג אותה קצת בהמשך במושב מאוחר יותר, ואני כאן בכובע של מישהו שב4 שנים האחרונות, כמו לא מעט מהאנשים בקהל, מסתובב בעולם, מנסה לקדם את החברה שלו, חברה שפיתחה מוצר, חשבנו שהמוצר הזה והאמנו שהמוצר הזה מצוין ויכול להיות משמעותי ולשנות משהו בהקשר של התעשייה, to enable את התעשייה לפעול קדימה, אבל הבנו שהדרך שלנו לממש את זה מאוד קשורה לגופים רגולטוריים ולגופי לובי ולשיתופי פעולה עם שחקנים שהיכולת שלנו להגיע אליהם, לגעת בהם הייתה מאוד מורכבת. חיטטנו את רגלינו בעולם, כמו שכולם עושים, דרך כנסים, ופחות או יותר באחת ההזדמנויות האלה אני נחשפתי לאליינסים שיושבים באירופה, גוף עם שם דומה וגוף דומה בארצות הברית. הפכנו להיות חברים גם שאנחנו לא יושבים בטריטוריה באופן, ואחת מההזדמנויות שזה נתן לנו, זה נתן לנו נגישות וויזיביליות ישירה מיידית למי שיושב קדימה, מחוקק, קובע את החוקים ובעיקר להשפיע. אז חברה קטנה מבאר שבע, 10-15 מהנדסים, ואני כל הזמן השתעשעתי באמירה that is very nice that a small company from באר שבע is influencing the regulation of the FAA. וזה באמת מה שאני מאמין, הצלחנו לעשות וזה לקח 2. את אלון אני מכיר מחיל האוויר, והיה לנו שיח כל פעם מחדש, האם אנחנו יכולים לעשות משהו דומה כאן בארץ. אני חושב שלקח לנו שנה של to dance around it, כולנו היינו עסוקים, אבל החלטנו לעשות מעשה פחות או יותר בתחילת השנה הזאת, לגבש את הקונספט, ובעצם להקים, דרך אגב, ועזר לי ההרצאה הקודמת, אנחנו בחרנו בדרון. זה עבר את כל השמות, ואני מסכים שדרון במילה מסוימת ייצר קונוטציה שלילית כשהתחילו בעיקר הטקינג דרון, אבל איכשהו זה עבר, והיום התפיסה העולמית שאתה מסתובב בעולם ואומר דרון זה לא אוטומטי צבאי, זה לא אוטומטי, זה פחות או יותר, אני לא יודע אם זאת המילה שאתה מחפש קדימה, אבל אנחנו לפחות אימצנו את המילה הזאת והקמנו את ה-Israeli Drone Alliance, מן הסתם תחת המסגרת של עמותה, שהמטרות שלה הם בצד אחד לקחת את המכנה המשותף של לא מעט מהיושבים בקהל ולנסות לקדם תעשייה או לקדם אינטרסים של תעשייה שנמצאת בתהליכי צמיחה, בתהליכי חינוך שוק, בתהליכי מציאת פתרונות עם רגולטור. לא הכל כתוב, זאת לא תעשייה קיימת, זו תעשייה שבהרבה מובנים סובלת אולי במידה מסוימת מאיומים. בסדר? בצד ההזדמנויות האדירות, ויש מושב נהדר שמדבר על זה בהמשך, אתם תשמעו הרבה על האיומים, אנחנו שומעים עליהם בחדשות, הרבה יותר מההזדמנויות שהדבר הזה מביא למין האנושי.
אז כמובן לטפל במקום הזה, וגם חברות גדולות כמו אלבי, תעשייה אווירית וכו', שלא באמת אולי צריכים ארגון מהסוג הזה, יש להם את הכוחות שלהם, במקומות מסוימים יש מכנה משותף לפעול בו. אבל הצד השני, ואני חושב שהוא הלא פחות מעניין, זה הצד שמסתכלים קצת קדימה, אז נכון שזו תמונה או סרטוט, תסלחו לי על הרזולוציה, מאחד מהספרים של אסימוב, שניסה לדמיין איך הדבר הזה יראה, פחות או יותר על השנה של עכשיו, הוא קצת, אנחנו עוד לא שם, אבל היכולת של מי שיושב בחדר הזה להיות חלק מקבוצה שבצורה מסודרת, נכונה, עם הכספים שיגיעו מגופים ממשלתיים, עם גופי מחקר ואקדמיה שיהיו חלק מהתהליך הזה, יצליח להשפיע על איך הדבר הזה ייראה בעוד 5, 10, 15 שנה, זאת ההזדמנות הייחודית. וזה סוג של מועדון חברים איכותי, שאם אתה לא שם, אתה לא קיים במובנים שלנו בהשפעה על העתיד. זה פחות או יותר כשאנחנו מסתכלים קדימה, מה היינו רוצים לעשות בטווח הזמן הקצר, ובחודשים המעטים שאנחנו קיימים, יצא לנו כבר הזדמנות לפעול מול רת"א במספר תחומים, שוב, לא כגוף לאומתי, כגוף שמציע חלופות ואלטרנטיבות בין איך אם לאמץ רגולציה שכבר קיימת בארצות הברית, או בנושאים אחרים שיכולים להיות נושאים איזוטריים לאחרים, אבל משמעותיים יותר לחברה אחרת. הקשר הבין אישי, הנטוורקינג שנוצר בהזדמנות הזאת, הוא חלק מההזדמנות. היכולת להביא מענקים או מימון ממשלתי משמעותי לתוך התעשייה הזאת, זה חלק מהעניין, הוא חלק ממה שאנחנו מנסים לעשות. ואני אסיים ואציג מי החברים, את אלון אתם מכירים, את אותי הכרתם. ניר קליינר תעמוד, תרים את היד, ניר שיעסוק בניהול השוטף ואיש לובי בכל רמה חבריו עוזר, הוא אחד מהשותפים, ונורית שבשורה הראשונה עומדת קדימה, היא מובילה את כל נושא הפיתוח העסקי והשותפויות, הרבה ניסיון בעולם הזה מול גופים ממשלתיים. מתחת, תשימו לב ללוגו של מיתר, בהרבה מובנים אימצו אותנו, יובל ססון שאתמול בערב אמר את דברו והציג את הפעילות. זה אנחנו, דוכן קטן בכניסה עם בחור נחמד בשם רועי, תעברו שם, תשאירו את פרטי הקשר שלכם, אנחנו נהיה בקשר, נרצה אתכם איתנו. תודה רבה.